מסכת ברכות דף נ"ב. בשורה השנייה, גמרא מקשה, שלמדנו במשנה שדעת בית הלל שברכת היום עדיפה וקודמת לברכת הגפן. האם באמת כך בית שמאי סוברים? הרי והתניא בברייתא, אדם שנכנס לביתו במוצאי שבת, קודם מברך על היין, אחר כך על המאור, אחר כך על הפסמים, ורק אחר כך אומר הבדלה. ואם אין לו אלא רק כוס אחת, והרי אם יבדיל עליו לא יוכל לברך ברכת המזון בלילה על הכוס, אז מניח את הכוס לאחר המזון ומשלשלן, כלומר מסדר את הברכות האלו כולן לאחריו. ואם ברכת היום עדיפה, למה צריך להקדים את ברכת היין להבדלה? הגמרא רוצה לפרוך את השאלה מהברייתא, שהרי הברייתא הזו, מי אמר שהיא בית שמאי? אולי זו דעת בית הלל? הם באמת סוברים שברכת היין קודמת לברכת היום, גם בקידוש. דוחה הגמרא שאי אפשר להעמיד את כבית כביתא כי כתוב בה על המאור ואחר כך כתוב על הבשמים ומי זה שסובר שקודם ברכת המאור זה בית שמאי? היכן מצאנו את החידוד הזה? דתניא. אמר רבי יהודה, עוד מעט נראה שרב מאיר חולק עליו, רבי יהודה סובר שבית שמאי וביתאי לא נחלקו על ברכת המזון שהיא ודאי לכולם היא הברכה הראשונה וגם לא נחלקו שברכת האבדלה היא בסוף? על מה כן נחלקו? בסדר המאור והבשמים שבית שמאי אומרים שקודם מאור ואחר כך בשמים ובית הילל אומרים קודם בשמים ואחר כך מאור. רואים שהברייתא שהקדימה את ברכת המאור לבשמים סוברת כבית שמאי ואם כן חוזרת השאלה למה הקדימה את ברכת היין להבדלה הרי ההבדלה היא ברכת היום. דוחה הגמרא עוד פעם את הקושייה הזו מי אמר שזה הברייתא הזו שהקדימה את מאור לבשמים היא בית שמאי אליבא דרב יהודה אולי זו כדעת בית הלל, לפי רב מאיר, שרב מאיר נקט במשנתנו, כנוסח משנתנו, שלכולי, כל ברכת המאור, קודמת לבשמים, זאת אומרת, מה שאי אפשר להעמיד את הברייתא כבית הלל בדעת רב מאיר. כשכתוב במשנתנו, בית שמאי אומרים נר מזון וסמים והבדלה, ובית הלל אומרים נר בסמים מזון והבדלה, נמצא שלרב מאיר, כולי העלמי אומרים שברכת המזון אינה ראשונה. ואילו בברייתא כתוב שאם אין לו אלא כוס אחד, משאיר אותו לאחר המזון ומשלשלן כולן לאחריו, דהיינו מסדר את כל הברכות וכדעת רבי יהודה שלכול עלמא ברכת המזון היא בתחילה וכיוון שבסדר הברכות נקטה הברייתא את ברכת המאור לפני הבשמים מובן שזו דעת בית שמאי ואליבא דרב יהודה. אז חזרה השאלה הראשונה, הסתירה בין המשנה לברייתא בדעת בית שמאי שבשנתנו אמרו שברכת היום קודם היא עדיפה וקודמת, ואילו בברייתא קודם מקדים את ברכת הגפן. מתרצת הגמרא שבית שמאי סוברים ששונה עילוי היומה, שונה כניסת השבת בקידוש מאפוק היומה, מיציאת השבת. כיוון שעילוי היומה להכניס את השבת ככל שתקדים זה עדיף, אבל להוציא את השבת ככל שתאחר זה עדיף. כדי שלא תראה השבת עליו כמסוי, ולכן בהבדלה מאחרים את ברכת ההבדלה שתהיה לאחר ברכת היין. עוד מקשה הגמרא, סתירה בדעת בית שמאי, האם בית שמאי סוברים שברכת המזון טעונה כוס? צריך לברך אותה על כוס, הרי במשנתנו תנען בא להם יין לאחר המזון, אז אם אין שם אלא רק את אותו כוס, בית שמאי אומרים שהוא מברך על היין, ואחר כך מברך ברכת המזון. לכאורה כוונת בית שמאי שמברך על הכוס ושותה אותה הוא משמע שלא צריך להשאיר אותה כדי לברך עליה ברכת המזון. רק <אז אז> זו סתירה כי בבריתא משמע שכן צריך לברך ברכת המזון על יין. את העצת הגמרא לא, לא רק שמשאיר אותה, כוונתם שמברך על הכוס ומשאיר אותה כן שעליה יברך את ברכת המזון. שואלת הגמרא, איך יכול להיות שמברך בלי לשתות? הרי אמר מר, שאדם שמברך צריך שיטעום, ובלי שיטעם, הברכה לא חלה. אומרת הגמרא, באמת הוא משאיר אותה לברכת המזון, אחרי שהוא טעם מעט מהיין. שואלת הגמרא, עוד שאלה, הרי ברגע שטעם טיפה מהיין, אמר מר, שברגע שטעם פגם את הכוס, והוא לא ראוי לברכה. אומרת הגמרא, נכון, הוא לא טעם על ידי שתייה ישירה מהכוס, אלא הוא שפך מעט יין ביד, ובכך אין פגימה. שואלת הגמרא, הרי אמר מה, שכל ב... של... כוס של ברכה צריך שיהיה בה יין כשיעור, דהיינו רביעית, והרי אם הוא שופך מהיין, הוא הפחית מהשיעור, אומרת הגמרא, לא, אין שאלה, היה בכוס יותר משיעור, לכן גם אחרי שהוא שפך עדיין נשאר שיעור. מעירה הגמרא, הרי כתוב, אם אין שם אלא אותו כוס, משמע שלא היה לו יותר יין. אומרת הגמרא, באמת לא היה לו מספיק לשתי כוסות, אבל כוס אחת של יותר מרביעית היה. עוד נראה הגמרא, ועתנא רבחיה, שבית שמאי אומרים, מברך על היין, ושותהו, ואחר כך מברך על הכוס. ומשמע שלדעת בית שמאי, לא צריך להניח את היין לברכת המזון. אז שוב סתירה מהבריית למשנה, האם לבית שמאי צריך לשתות? חייבים לשתות יין בכוס ברכת המזון, או לא? מתארצת הגמרא שבאמת ישנה מחלוקת הנאים בדעת בית שמאי, שמשנתנו סוברת כרב שלדעת בית שמאי ברכת המזון אינה טעונה כוס, אינה חייבת כוס, ואילו התנא שהביא את הבריית, הסבה של בית שמאי, ברכת המזון טעונה כוס. ציטוט מהמשנה לבית שמאי נוטל ידיים לפני היין. למדנו שלבית שמאי קודם נוטלים ידיים ואחרי זה מוזגים כוס ואחר כך מיד לחם, ואילו לבית הלל, קודם, נוטלי, קודם יין, אחרי זה נטילת ידיים ואחריהם לחם. מה הטעם של בית שמאי? כיוון שאם קודם ימזגו את הכוס, יש לגזור ולטמא את הכוס, שמא המים שבגב הכוס יקבלו טומאה מהמים שבידיו וייטמא הכוס. כי בית שמאי חששו שהכוס תהיה רטובה, ויגע בה ללא נטילה וייטמא הכוס. שואלת הגמרא, למה נצרכו בית שמאי לגזור משום המים שבגב הכוס, ולא אמרו שבסתם הידיים טמאות ויטמאו את הכוס, אפילו אם לא הייתה הכוס רטובה? אלא תקנת חכמים הייתה שהידיים, סתם ידיים, יש בהם דרגת שנייה לטומאה. ובחולין אין עוד דרגה מעל דרגה שנייה. אלא אם כן, היה תערובת של משכין. מזה חששו בית שמאי, שאם באמת היה משכין מאחורי הכוס, אז הידיים והמשכין יטמאו את הכוס. אבל לבית הלל קודם ברכת הגפן, כי אם קודם יטול את ידיו, ייתכן שלא ינה גבי את ידיו יפה. עוד חששו שהכוס כבר הייתה בדרגת שנייה לטומאה ובכך כשאוחז את הכוס יהפכו ידיו לדרגה ראשונה בטומאה מגזירת חכמים בצירוף הרטיבות שמאחורי הכוס. לכן אמרו בית הלל יקדים את היין לנטילה. מדוע לא אמרו בית הלל שהכוס יטמא את האדם אף בידיים נגובות? כי אין כלי שני בטומאה מטמא אדם, אלא על ידי משקין. אבל אם בית הלל מתירים להשתמש בכוס שני לטומאה, ah, נשאלת השאלה מה הועלו בית שמאי בזה שיקדים את היין. הרי כיוון שאולי הכוס היא טמאה, אז כל מה שישתה בסעודה היא טמאה. אלא מדובר כאן בכוס שאחורי הכוס טמא, כי נגע בו מישהו, ותוכו טהור. בכזה אופן, לא נטמא החלק הפנימי שבכוס, למרות שחלקו החיצוני של הכוס טמא. אבל אם נטמע החלק הפנימי שבכוס, אז באמת כל הכוס טמא. בעמוד ב' בשורה שנייה, הגמרא מבררת במה נחלקו בית שמאי ובית הלל. אומרת הגמרא שלבית שמאי אסרו חכמים גם להשתמש בכלי שנטמע גבו, דהיינו רק הצד האחורי שלו נטמע מגזרה, שבאמצע הסעודה ייפלו טיפות מתוך הכוס לחלק האחורי שבכוס. ובגלל הגזרה הזו, גזרו שיטמאו הידיים מהכוס, כי לא משתמשים בכלל בכוס כזו, אבל לבית הלל לא מצוי שטיפות ינטפו מתוך לחוץ לכוס, לכן מותר להשתמש בכוס כזו. ממילא הם תיקנו שייטול ידיים אחרי הכוס הזו, כדי לא לטמעות את המשך הסעודה. דבר אחר, כלומר סיבה נוספת לאחר היין, כי למדנו שתכף לנטילת ידיים, מיד לאחר נטילת הידיים, תסמך הסעודה. ומדוע צריכו בית הלל לומר דבר אחר? אמרו לבית שמאי, לדעתכם שאסור להשתמש בכלי, כי אתם גוזרים משום שייפלו ניצוצות מתוך לאחורי הכלי, עדיין עדיפה דעתנו, כיוון שתכף לנטילת ידיים, סעודה. ציטוט מהמשנה, בית שמאי אומרים מקנח וכולי. ראינו במשנה שנחלקו, היכן להניח את המגבת לאחר הניגוב. טענו רבנן לבית שמאי יניח את המגבת על השולחן ולא על הכיסא. כי חששו שהכיסא טמא בדרגה הראשונה או שנייה לטומאה. ואם יניח על הכיסא ויקנח את ידיו בסעודה, יטמאו ידיו ונמצא שאוכל בידיים טמאות. ודווקא חששו מהמשקים שבמגבת ולא מהכיסא עצמו, כי אין כלי מטמא כלי וגם הכלי לא מטמא אדם. לכן חששו מהמשקים שבמגבת. רובי תהלל חששו שאם יניח את המגבת על השולחן, אז אולי השולחן הוא טמא, ועל ידי המשקים שבמגבת יטמאו האוכלים שבמש... שנמצאים על השולחן. ומדובר בשולחן בדרגה שנייה לטומאה, ולא יכל לטמאות לבד את האוכלים, אלא אם כן מעורב כאן משקים. כמו כן יחלקו בית שמעי ובית הלל שבית שמעי אוסרים כלל להשתמש בשולחן שהוא שני לטומאה, משום גזרה שמה יאכלו עליו הכהנים תרומה. ולבית הלל מותר לאכול על שולחן שהוא דרגת שני לטומאה, כי הכהנים האוכלים תרומה הם זהירים מאוד. עוד אמרו בית הלל לבית שמאי שחששו לטומאה באוכל ולא בידיים, כי אין נטילת ידיים לחולין מהתורה, אבל לאוכל יש טומאה מהתורה. עוד ראינו במשנה שמטאטאים ומכבדים את הבית לפני הנטילת ידיים, כדי שלא יימאסו האוכלים שאולי נמצאים בקרקע הבית. הוא עולה הלל. אם השמש הוא תלמיד חכם, אז הוא יודע שצריך לנקות מפירורים גדולים, אז ודאי שלקח את החיתוכות שהם כזית. לכן לא צריכים לחשוש לפירורים גדולים, וניתן ליטול קודם כל את הידיים. הדברים הללו מסייעים לרבי יוחנן שאמר שפירורים פחות מכזית, מותר לאבד אותם ביד. ונחלקו בית שמאי ובית הלל שבית הלל אסור בכלל להשתמש בשמש שהוא המארץ. ולבית שמאי מותר להשתמש בשמש המארץ, לכן קודם יתתה את הבית. אמר רבי יוסי ברבי חנינה בשם רב אונא, בהכל הלכה כבית הלל, חוץ מהפסקה הזו, שהלכה כבית שמאי, שמותר להשתמש בשמש שהוא עם הארץ. אבל רבו שי החליף את השיטות כאן, של בית שמאי ובית הלל, שבית הלל הם שמתירים להשתמש בשמש המארץ. לכן גם בזה הוא פסק הלכה כבית הלל. במשנה ראינו שלבית שמאי ולבית הלל הנר קודם לבשמים, אלא שנחלקו באמצע הברכות שביניהם. הרב אונא בר יהודה הוזמן לרובה שבירך על בשמים לפני הנר, והסביר רובה שמשנתנו היא על פי רב מאיר שהסביר את מחלוקתם של בית שמאי ובית הלל. אבל רבי יהודה ביר אחרת את מחלוקתם של בית שמאי ובית הלל. שלקו לאל מברכת המזון בתחילה וההבדלה בסוף. ולבית שמאי נר ובשמים, קודם נר זה בסמים, ולבית הלל קודם בסמים ואחר כך נר. ואמר רבי יוחנן שנהגו כבית הלל וכדעת רבי יהודה. ציטוט מהמשנה בתשעה אומרים שברא וכולי, יש להם מחלוקת על נוסח הברכה של האש. בברכת הנר אמר רוב אלקו לעלמי, המילה ברא היינו לשעבר, שכבר ברא, אבל נחלקו בלשון בורא. לבית שמאי המילה בורא מכוונת על לשון עתיד, או לבית הלל גם המילה בורא הוא עבר. ובמילה לבית הלל אפשר לברך בורא מאורי האש. שואל רבי יוסף את רובע, כתוב גם בורא רוח, וכן כתוב בורא חושך וכן בורא השמיים, וזה ודאי שזה לשון עבר. לכן מסביר רבי יוסף שלא נחלקו במילה ברא, אלא במילה מאור או מאורי. שלבית שמאי כיוון שיש נר אחד מברך בורא מאור האש, ולבית הלל יש הרבה להבות בנר והרבה צבעים בלהבה, לכן מברכים ברכת מאורי האש, וכך גם כתוב בברייתא. עוד ראינו במשנה שלא מברכים על נר ובסמים של גוי. מילא, אומרת הגמרא, הנר לא מברכים של גוי כי הנר לא שבת בשבת, אז לא מברכים עליו במוצאי שבת, אבל למה לא מברכים על בשמים של גוי? כי יצר רב יהודי בשם רב שמדובר בבשמים שבאו ממסיבת גויים, וסתם מסיבת גויים היא עבודה זרה. ומה שבסיפה שוב חזרו, שלא לברך על נר ובסמים של עבודה זרה, ביאר רב חנינא מסורה, שזה ההסבר לדין הקודם, שסתם מסיבת גויים זו עבודה זרה. בשורה האחרונה, בעמוד ב', נא רבנן, מברכים בהבדלה רק על אש ששבתה, שלא הודלקה בשבת. ואילו על נר שהשתמשו בשבת, לא מברכים בברכת ההבדלה. ולכאורה, מה כוונת הבריתא באש ששבתה? אם תאמר שדלקה בשבת לחולה או, לחולה או ליולדת, שזו מלאכה מותרת, הרי כתוב בברית שכן מברכים על נר שהודלק בהיתר. אמר רב נחמן בר יצחוק שאכן מברכים על נר ששבת ממלאכת איסור. כך גם כתוב בברית שנר שדלק מערב שבת עד אחרי מוצאי שבת, מברכים עליו. עד כאן מסכת ברכות, דף נ"ב. המעוניינים להקדיש את השיעור מתבקשים להתקשר או להשאיר הודעה ב-058-57059.